על הרכבת הקלה נופית כבר שמעתם? רכבת המונעת באמצעות חשמל, המסוגלת לנסוע בתוואי עירוני ובין עירוני במהירויות של עד 100 קמ"ש, ללא צורך בהחלפת אמצעי תחבורה. ובשיפועים של עד 8%. תוואי הרכבת הקלה נופית, מהארוכים ביותר במדינת ישראל, 41 קילומטרים. התוואי כולל 20 תחנות, המתפרסות על פני 10 רשויות ומועצות אזוריות, המקשות בין חיפה לנוף הגליל ועד לנצרת. לאורך התוואי יוקמו 30 קשרים, ביניהם הגשר הארוך בארץ, שייפרס ממרכזית המפרץ ועד מחלף וולקן. הרכבת הקלה נופית תסיע מדי יום 100,000 נוסעים בחופשיות אל מקומות העבודה והבילוי שלהם. ותהווה זרז להמשך הפיתוח של אזור הצפון באמצעות שיפור הנגישות למרכזי הערים, חיבור מרכזי העסקים, התרבות, המסחר והתיירות. פרויקט רכבת קלה נופית הינו מגה פרויקט לאומי, מרכזי ואסטרטגי, ראשוני מסוגו בארץ, המובל על ידי משרד התחבורה וחברת חוצי ישראל. פרויקט מאתגר ומחייב פתרונות הנדסיים מורכבים ומערכות מתקדמות של קשרים ומסילות. ויכול להיות שכבר הבחנתם בנו בשטח, ואם עדיין לא, בטח תבחינו בקרוב. אנחנו מתנצלים על אי-נוחות במהלך עבודות הבנייה. תודה על הצפייה. ניפגש ברציף.